לגמרי אה, בתולת ים, האם יש דבר כזה שאישה ויש לה גם צורה של דג מחציו בן אדם ומחציו אה, דג האם יש דבר כזה באמת או אין דבר כזה? אז יש מפרשים שכתבו שזה באמת הכל מהאגדות ואין שום שחר לנושא והכל שטויות אבל רבותיי מובא בגמרא במסכת בכורות פרק ראשון דף ח עמוד א כן שמה רש"י מביא דברי הגמרא, מה זה בני ימה? וכך הוא כותב, אני מקריא לכם, דגים יש בים, שחציין צורת אדם, וחציין צורת דג. בלעז הם נקראים סירניה. הוא אומר שיש, כי יש דבר כזה, חצי אדם וחצי דג. במרן החידה הקדוש, בספר מדבר קדמות, מערכת ד', שם הוא כותב, וזה לשונו רבותיי, דג יש בים, שקוראים סירנה, כן? שיש דג שקוראים ככה, זה הדג. מחציו ולמעלה כדמות אישה, בתולה, ומחציו ולמטה כתבנית דג. ומקום משכנה בסלעים. ובמקומות המסוכנים בים. ומדי עבור איזה ספינה, כשעוברת איזה ספינה, היא מתחילה לשורר ולזמר בקול נעים הרבה. יש עוד בספר של, שנקרא צל עולם בחלק ב', שם הוא כותב בשער י', שם הוא מובא, ויש דגים אשר ראשם גופם פניהם ושדיהם כדמות בתולה, ומשוררים בנעימות והיא נקראת סירניה. אז רבותיי, לפי דברי חכמינו, כן, יש שחולקים, יש שאומרים שזה לא, זה דברים שהם uh, נסתרים, אבל על פי הפשט ודאי יש מה שנקרא בתולת ים, מחציו, בן אדם. מחציו דג, כן, חצי אדם, חצי דג, וחלק סוברים שזה נולד מדולפין ודג. מדעית, אני לא יודע אם זה יכול לקרות, אבל אין לנו אלא דברי חכמים, שאכן, לפי מה שאנחנו רואים, יש בתולת ים. יש מי שיחלוק ויגיד שיש חלק מהפוסקים שאומרים שאין, וזה הכל דמיונות, ואלו ואלה דברי אלוקים חיים, וכל אחד, איך אומרים, איך אה, יאמין במה שצריך להאמין, אני מאמין שבסוף המדע ימצא שיש דבר כזה. כי כל מה שכתוב בגמרא הכול אמת לאמיתה, מעל זה הדרך.